ראיתי שעלו כמה סוגיות בנוגע לצינור שלי לחוסר טקט ובלה בלה בלה, אז הכל בסדר חברות. הצינור זה בעצם שרשרת החיים שלי. אלמלא הצינור לא הייתי יכולה, נראה לי, גם להיות איתכם עכשיו בכלל, גם לנשום וגם אם בכלל לדבר ולאכול ובכלל להיות גורם משפיע בעולם הזה. בעצם יש לי מחלה ניוונית ולכן אני זקוקה להנשמה חודרנית, ולכן יש לי חור בקנה שהוא ישר האוויר מגיע לקנה הנשימה, ובעצם יש לי מכונת הנשמה שמנשימה אותי, וככה אני נושמת וחיה ומשתדלת לעשות את הכי טוב שאפשר בהתאם למה שקיים וקורה בעולם שלי לפחות. אז אני ממש לא כועסת, הכל בסדר. זה טוב לשאול שאלות, גם אם הם לא תמיד נראות השאלות המתאימות ביותר. אז צינור הוא כדי לחיות, לא יותר ולא פחות, וזה הכי חשוב לדעתי. אז שיהיה לכם ערב מעולה והכל בסדר. ביי.